כן, אבל טדי מתמלא באנרגיות כשקבוצות גדולות נפגשות, מועדונים גדולים נפגשים, ומכבי חיפה חוזרת לליגה שלנו, מעברים המהירים שלו, וגם ברק בחר התכונן לזה בצורה יותר זהירה היום. הוא כבר נחווה במשחקי חוץ אחרי ליגת האלופות, ואולי לשמור את ההכרעה למחצית השנייה, אבו פני ולבי יחזיקו את האמצע, דוד וצ'יבוטה מתחת לפיירו. בואו נראה איך מכבי חיפה חוזרת לליגה אחרי קמפיין של ליגת האלופות. ביתר ירושלים מול מכבי חיפה, המחזור ה-11 בליגת 1-0. בורח לגולדברג, עדיין אספרי, אנחנו מכירים את המהירות שלו. הנה המסירה, ניקולסקו מחזיר לו. ואספרי מנצחה מזווית לא פשוטה להפתיע את ג'וש כהן, וכמעט גם מצליח לעשות את זה. תקפת מעבר יפה של ביתר ירושלים, וזה מה שאבוקסיס רוצה. את המהירות שלה עם השלישייה הקדמית הזאת, אספרי רואה ש... שועה עם עוד כדור, ג'וש כהן עודף מוזר מאוד, אספרי בועט וכהן קולט. היא בוודאי לא נראית עבודה כמו במחזורים הראשונים, ראינו את ביתר נראית רע מאוד העונה במחזורי הפתיחה. הצהוב הראשון מגיע אחרי 22 דקות. קריאף עם הכדור לאספריה, סתם מנחם מתערב, ועכשיו אולי חיפה תייצר עליונות. הנה תל אביב, והנה החור, והנה פיירו, והנה 1-0. ככה עושים גול, מנצלים טעות ומאנישים. מכבי חיפה 1, ביתר ירושלים 0. הגיע לתת. אז אספריה מאבד, והנה לביא מחכה, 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 דוחף כדור עומק, מחיאס מתבלבל לגמרי עם הרגליים, ופיירו אומר תודה. מצב אמיתי ראשון למכבי חיפה אחרי חצי שעה, והיא עושה ממנו גול. איזה חור של מחיאס, איזה חור של מחיאס. עיבוד שטותי של אספריה שהיה לגמרי לבד, כן, אבל גם אחרי העיבוד הוא לא יכול להרים שם רגל ככה ולתת לפיירו ממש את כל הזמן שבעולם כדי להבקיע מול ישראלי. מסירה נהדרת של נטל אבי, אבל הטעות... בינתיים ניקולסקו נסגר שם בצפת על ידי שני שחקנים, ועדיין מצליח לסחוט את העבירה מגולדברג. אבו פני מקבל כרטיס צהוב על דיבורים, לא על משהו אחר. שועה שולח כדור טוב, אין נבדל. ניקולסקו יכול ללכת כל הדרך, עד שער שוויון! ניקולסקו! והצלה של סרק! גאון כדורגל, אלה רגעים שאתה אומר זה גאון כדורגל, הוא בקושי השתחרר מהשמירה וברגל שמאל החלשה שלו על 50 מטר שם שחקן באחד על אחד, זה כבר הפסיד את התיקול, אז הוא הלך לחסות על ג'וש כהן והציל גול. איזה מהלך של שועה. ניקולסקו, עדיין דין דוד נפתח בארבעה צהובים, נאבד, עושה עבירה ויקבל גם כרטיס צהוב. גם מבחינת השוער קל מדי, נכון? בוא נראה את ביתר, בוא נראה את ביתר, בוא נראה את ביתר! בזמן שסף מקבל לטיפול, ניקולסקו מנצל את החיסרון שלו כדי להשוות ל1-1, וביתר עושה צדק עם המחצית הזו, היא משווה בצדק, באצטדיון טדי, בטירוף מוחלט. בדיוק במקום שהוא צריך להיות. מדביק את זה עם הראש לפינה. איזה כדור שועה, איזה כדור שועה, הערב של היום מדביק כדורים לגול. ניקולסקו בעדינות עושה את זה לפינה הרחוקה, ותראה איזה בור יש בין הבלמים, כל אחד עוזב לשני, היו רגילים שיש גם שלושה. מכבי חיפה לא צופפה מספיק, וביתר ירושלים, וסוף סוף יש לביתר ירושלים עונה גם את שועה בשבועיים האחרונים. חד משמעית, ואם ביתר תמשיך לשחק ככה, אז הליגה שלנו מקבלת אותה בחזרה. חגיגות, יש לנו עוד מחצית שלמה. אומר להם, המצבים של מכבי חיפה כמעט כולם איבודי כדור שלנו. שימו לב לזה, ריכוז, קבלת, שימו לב גם לקבלת ההחלטות שלכם, בעיקר בחלק הקדמי של המשחק, אבל הוא מדגיש שאנחנו חזק במשחק. בואו ניתן עוד מחצית כזאת. תודה אדר, הוא בהחלט צודק, ביתר לגמרי לגמרי במשחק. בוא נראה איך הכניסה הזאת של עומר אצילי. בוא נראה, כי למכבי חיפה הייתה מחצית ראשונה לא כל כך טובה. ביתר ירושלים
לתומה יש נטייה לאבד כדורים במקומות מסוכנים. פיירו משאיר להצילי, צילי בועט מעל השעה, כדור מפתיע של עומר הצילי לתומה. שואה יכול לחפש את השער, והצלה נהדרת של ג'וש כהן. ירדן שואה ושאר שחקני מכבי חיפה יעמדו 3 מטר ויתנו לו לחשוב ולהוציא את מה שיש לו ברגליים היום. הם עוד יענשו, הם יענשו בבישול, הם יענשו גם בגול. צילי החזיר את זה לאבו פני בתוך הרחבה. הנה צילי, יש פה פנדל ברור, יש פה פנדל ברור. עבירה של אורל גני עם כל הניסיון שלו. בוודאי שפש פה פנדל, וזה פעם ראשונה, שנייה אחרי שאנחנו אומרים שמונעים מאבו פני, אצילי, שרי, מכל אלה את הנעת הכדור באמצע, הם עושים. עומר אצילי עם 6 שערים העונה, ועכשיו יש לו 7 שערים. עומר אצילי מעלה את מכבי חיפה ל-2-1 עם חגיגה צנועה מול אחת מקבוצות העבר שלו. אמנם לא כבש במחזורים האחרונים, אבל כמעט בכל משחק שיש לו מספיק דקות מבשל, מפקיע, מכריע בליגה שלנו. אצילי יחפש את הפינה הרחוקה, עומר אצילי נבלם. ביתר מבולבלת עכשיו, עכשיו תורנו לקבל צהוב על תפיסת חולצה. אנרגיות בחלק הקדמי, בינתיים אצילי מחפש את דין דוד, וכמעט 3-1. איזו החטאה של דין דוד. שתי החטאות גדולות בתוך 2 דקות. השתתת עם הפס, אבל ניסה ללכת עם הירך, שזה הכי פחות נוח והכי פחות מדויק. אצילי רבע שעה למגרש ועושה פה הבדל גדול. אילי מדמון מפנה את מקומו לבר כהן. שרי עכשיו מחייס, עושה עליו עבירה, ויש כדור חופשי, ויהיה גם כרטיס צהוב נוסף. בואו נראה עכשיו את אבו פני או את שרי. זה יהיה שרי בשמאל, וזה יוצא לקרן. רק אם תופסים אותו בידיים, אחרת אין סיכוי. כדור נהדר מגיע לעומר אצילי, אז מאיר יעשה את העקיפה, אבל אצילי רק את השער רואה. והכדור הזה נעדף על ידי תמר ישראלי. אבל גם הפועל תל אביב עם 10 נקודות באזור, וריינה והפועל חיפה עם 12. ליגה צפופה, והנה השלישי, הנה השלישי, אבדולאי סק. מכבי חיפה הביאה סקורר, בלם שלא מפסיק להפקיע, צמד מול פסג'ה, וגם אחד הערב בטדי, ומכבי חיפה בדרך לעוד ניצחון. שמכריע למכבי חיפה גם בעונה שעברה וגם בעונה הזאת, קוראים לו עומר אצילי. 7 שערים ו5 בישולים. מישהו מוכן להמר נגד דאבל דאבל גם העונה? אין צורך להמר נגד דאבל דאבל שעומר אצילי. רז מאיר, כדור טוב, וכמעט 4-1 של פיירו. ישראלי הפעם מגיב טוב. קצת מזכיר לי עוד קרן של אצילי, וזה הולך פנימה, זה הולך פנימה. 4-1. האם הקרן של אצילי כבר חצתה את הקו, או שזה גרשון שהבקיע את השער? אני חושב שזה היה כבר של אצילי. אצילי סימן עם היד לספסל, אני, זה נכנס. מכבי חיפה תרצה לתת את הגול הזה לרמי גרשון. ודרך אגב, אולי מחייס נגע בכדור גם? ניתן לגרשון. הוא סימן להצילי שהוא רוצה להפקיע. מה שקורה הערב לביתר ירושלים קצת מזכיר לי את מה שקרה למכבי חיפה מול בנפיקה בשבוע שעבר. שואה על סף הרחבה. כדור טוב. תומה בועט, לעמוד, רק לעמוד. היא תדרוס עוד הרבה קבוצות.
האם רוקביצה מצטרף לחגיגה? משקוף! וואו, איזה כדור של ניקיטה רוקביצה. משהו הבקיע הייתה בגנט, בליגה הבלגית, לפני 8 שנים. בארץ הוא אף פעם לא הבקיע. היום הוא עושה את זה. אי אפשר, היא לא תתנחם במחצית הראשונה. פיירו, מחיאס. מה עושה מחיאס? מבשל את החמישים! הכדור, אני חושב, עבר את הקו. כן, כן. 5-1. רוקביצה כובש. מחיאס עם עוד פישול. מה עובר על הבלם הזה של ביתר? והשופט מבטל את השער. ועכשיו הוא מבטל את השער. כדור עובר. כי לא עבר את הקו. כדור לא עבר את הקו כנראה, נכון? הוא ממש נעצר על הקו, שים לב. הוא לא עובר, הוא לא עובר. צודק. נכון? ישראלי. גרצ'קין עם הכדור. והבעיטה הזאת הולכת החוצה, מחליף ליאון מזרחי. עוד חטיפה של ביתר, זהו תומה. וג'וש כהן קולט. ואז סכנין תגיע לכאן במשחק האחרון. השריקה האחרונה של גרינפלד שמבשרת מכבי חיפה.